עד כאן העדכון שלנו, חוזרים ל5 עם מתן חודורוב. תודה. תכירו את יונית שמואלי ואת אופק הקטנה. בשבוע שעבר יונית ילדה את עצמה במהלך נסיעה ברכב. תכף שיחה איתה לחוויה הכל כך מיוחדת. והצצה לשיחה אישית עם אורי גלר, שמספר לרפי רשף איך נלחם בהצלחה בבולמיה, וגם כיצד השיב לשאלה, האם אתה אוהב את עצמך. אבל עוד קודם, לסיפור מהחיים. יונית שמואלי ילדה את עצמה ברכב בדרך לבית החולים. יונית, שלום. שלום מתן. קודם כל, הספקת להתאושש? לגמרי. תחזירי לי ל4 בבוקר של יום שלישי שעבר, עד כמה עם צירים, ומה קורה משם? כמה עם צירים, פועלת לפי ההוראות של לראות שהצירים אכן סדירים וזה צירים של לידה ולא משהו אחר. ותוך 40 דקות אני כבר מזיקה את אמא שתבוא הביתה, כי יש פה עוד בנות. ויוצאת אחרי 1.25 שעות, יוצאת לדרך. לא כל כך מבינה איך אני הולכת לעבור את הצירים האלה באוטו בישיבה. כי כבר אז זה שמדובר בצירים חזקים, ושהלידה אפס הולכת ומתקרבת מהר מהצפוי. כן, זה פשוט קרה מהר מהצפוי. בדרך כלל אני יודעת כמה זמן יש לי, איזה מרווחים יש לי, אני מכירה את עצמי ואת הגוף שלי, אבל הפעם הופתעתי. אני לא מבינה את זה, אני עד הרגע האחרון מאמינה שאני אגיע לפחות לחניה של החולים, לפני שאני אלד. אני פשוט פועלת על טייס אוטומט, מעבירה מציר לציר, בנשימות, ומחכה, נותנת הוראות לבעלי, אתה נוסע ישר, לא עוצר, תמשיך לנסוע, הכל יהיה בסדר. ובערך אחרי 15 דקות של נסיעה יורדים לי המים, ואני אומרת לו, טוב, נראה לי אני יולדת באוטו. וואו. הוא אומר לי, את רצינית? אני אומרת לו, נראה לי. הכל ברגוע, בלי היסטריה. טוב, רגוע, ואיך הוא בשלב הזה? אני רגועה ונאנקת מכאבים, זה הכל, אין צעקות, והוא רגוע ומפוקס על המטרה, נוסע דוך. גם רגוע. אני עוד מדי פעם אומרת לו, תוריד מהאוטו, אני רוצה להגיע בשלום. ואני אומרת לו, טוב רגע, אני אבדוק, אני לא יודעת אם זה צירי לחץ או משהו אחר, אני מפשילה מכנסיים ומנסה לבדוק מה אני מרגישה ראש. אז הוא אומר לי, את מרגישה משהו? אמרתי לו, בטח מרגישה, תכף אתה גם תראה. וואו. והוא אומר שהפעם הבאה שהוא מסובב את הראש מהנהג, כאילו, לכיוון שלי, אני יושבת ליד הנהג, הוא פשוט רואה אותי עם תינוק ליד. מדהים. כן. זה... ילדתי את עצמי לגמרי. אז את בעצמך ילדת את עצמך. זה מה שקרה. היה לי ניסיון בלידות טבעיות, אז ידעתי שהראש יוצא עם הפנים למטה, ידעתי שהשלב הבא זה שהיא תסתובב ותוציא את הכתף החוצה, ושאני צריכה לעזור לה. ידעתי שצריך ללחוץ בצירים ולא בין הצירים. ידעתי הרבה דברים רק מהניסיון, אני מניחה שאם זו הייתה לידה ראשונה, או אם זה היה מסתיים לא טוב, אז לא הייתה חוויה מעצימה, אלא טראומטית, אבל לשמחתי... כן, עכשיו אנחנו מחייכים, אבל זה נשמע נורא מלחיץ. איך הצלחת בזמן אמת לתפקד בקור רוח כזה ולהוציא, את יודעת, ברכב את התינוקת בעצמך? לא יודעת, אני פשוט מגלה שאני מתפקדת במצב לחץ ואחרי זה נופלת. זה מה שקרה, זה לא כל כך היה זמן, זה לעכל את זה או להילחץ. בוא נגיד ששחזרנו את הלידה, אז גילינו שהיא התחילה לצאת ליד פארק אפק, לכן גם קראנו לה אופק. יהיה לה חתיכת סיפור כשישאלו למה קוראים לה אופק, אה? כן, שם משמעות. ובקסם היא כבר הייתה בידיים שלי, אחרי שחזור ובדיקה מתוזמנת, זה מדובר על 30 שניות, 40 שניות. זהו, אז באיזה שלב את פוגשת איש מד"א, או רופא ראשון בשטח, מתי זה קורה? אני אומרת לבעלי, אוקיי, עכשיו תתקשר למד"א, עכשיו אתה פנוי להתקשר, עד עכשיו הייתי צריכה אותך מפוקס על הנהיגה, עכשיו תתקשר. הוא מתקשר, וגם פה יש איזשהו סשן של משא ומתן, לשלוח לנו אמבולנס, לא לשלוח לנו אמבולנס, ואני צועקת ברקע, לא, אין צורך, אנחנו עוד 10 דקות בבית חולים, אני לא צריכה כבר אמבולנס, התינוקת יצאה. בסוף הם מתעקשים לחבור אלינו. אני אומרת, אין בעיה, אני לא עוצרת. אתם רוצים לשלוח לי אמבולנס? תחברו לי בדרך, אני לא עוצרת ומחכה. אין בעיה, קובעים באיזושהי נקודה ככה שהם רואים איפה אנחנו, מגיעים עם ערכה סטרילית, חותכים את חבל הטבור. טירן בעלי חותך את חבל הטבור, כי אני מתעקשת. אוקיי. וזהו, ואז אני צריכה כאילו לצאת חבל טבור משתלשל מהאוטו לאמבולנס. את השאלה הכי חשובה עדיין לא שאלתי, מה שלום אופק שבוע אחרי?
כל החוויה. היא בסדר גמור, היא לא מבינה על מה כל המהומה. טוב, עוד יהיה לך זמן לספר לה, אה? שנים. כן. תודה רבה, תודה יונית, לך. ששיתפת אותנו. תודה, ערב טוב. פרסום הבוקר בהארץ, הקלטת שיחה בין חברת הכנסת מכולנו,